סרגי, לקוח משוכנע שהוא עומד להוכיח לכל הסקפטים את האמת על עולם התקשור. Tak, לאנשים סקפטיים תמיד יש יום אחרון. לאורך העונה, סרגי היה החוליה השקטה והחדה ביותר של הכוח. חולה מדהימה. הוא הצליח להדהים את צוות השופטים במשימות השונות. יש לי הרגשה שהצלת לה את החיים. סרגי הצליח להדהים אפילו את עצמו במשימת בית הלח"י. הרגשתי כאילו שאני דורך על בן אדם. סרגי, שקיבל את הכוח מאבא שלו, בטוח שהוא ילך איתו עד הניצחון. לא ראיתי את אבא שלי 24 שנה בדיוק, 24 שנים. ופתאום כשהייתי גר ברוסיה התחלתי לקבל ממנו, התחלנו לדבר דרך טלפון. לדבר והוא רוצה לי לבוא, לטייל פה. אז סרגי הגיע לישראל והחליט להישאר, אבל בניגוד לאביו שהיה הילר, המשיך סרגי לעבוד כמכונאי, עד שחווה גם הוא אירוע יוצא דופן שהתחיל כשאביו אושפז במצב קשה בבית החולים. חיכיתי בפרוזדור ופתאום באה הרופאה ואומרת זהו, נפטר. אני אומר לא, לא נפטר. היא אומרת מה פתאום לא? מה אתה אומר לי לא? זה 20 דקות כבר מוות קלינית. כי עד 5 דקות המוח מת. אני אומר לא, 20 דקות זה לא בשבילו. עשיתי הכל שהוא יחזור, ראיתי שהוא יושב, כאילו הדמות שלו יושבת על המיטה ונותנת לי הנחיות מה לעשות. אני עושה ופתאום אני רואה שהוא נכנס לתוך הגוף אבל בצורה הפוכה, כאילו עם פנים למטה. ואני רואה שהוא פתאום התחיל לזוז ולעשות כל מיני תנועות עם הגוף. ואני הבנתי שמשהו לא נכון פה. לקחתי את הדמות שלו, הפכתי אותה, אנרגטית, בדמיון הכל, זה צחוק ממש, ופתאום הוא מתערב, פתאום, ואותה שנייה. מתערב, פותח את העיניים, מסתכל ולא מבין לאן הוא הגיע. אומר, מה אני עושה פה? רגע, שנייה, אני צריך להודיע לרופאים שהתעוררת, שיעשו משהו. הם עשו כל מיני פעולות, ואחר כך עוד היה חצי שנה מצוינת. אני זוכר את הזמן האחרון שפתאום אומר, טוב, תתחיל לנתק את הכל. התחלתי בדמיון לנתק, ובערב עבר לעולם אחר. ומשם הייתה הלוויה וישבתי בבית, שבעה כמו כולם. ופתאום יום אחד אני רואה שהוא יושב ממש מולי, והרגשתי זרם, ראיתי זרם של אנרגיה ממנו אליי, לתוך הראש, כמויות של אנרגיה לבנה, רק נכנסת. פתאום התחלתי לראות תילות, התחלתי לקרוא מחשבות של אנשים, פתאום ראיתי את העולם הזה, העולם הנסתר, ומשם הבנתי שאני לא צריך כלום. שום טכניקות, שום ספרים, שום דעה של מישהו אחר. והתחלתי לטפל וראיתי שזה מצליח.